שעתנו בתור חיילים, וידוע הרגע מתחיל בטירונות. אתה לומד שבסוף תרגיל, אחרי שכבשת כיפה או כבשת איזשהו תוואי שטח, אתה סורק אחר כך את כל התוואי שהלכת בו. ואם אתה מזהה אויב, מישהו שנפגע במהלך הפשיטה שלך, התקפה, אתה יורה לו כדור בראש. ועשינו את זה בטירונות, ואחר כך עשינו את זה במהלך בערך כל המסלול ההכשרה שלנו. אתה כובש איזשהו יעד, אחר כך אתה חוזר, כל מי ש... וגם צועקים אחד לשני, כל מי שמזהה מחבל שהוא ירה בו במהלך פשיטה למעלה, הוא צועק מחבל ויורה לו כדור בראש. כמובן באותה סיטואציה זה הקרטונים, אבל למדנו את זה בטירונות, למדנו את זה במסלול אצלנו ביחידה, למדנו את זה אחר כך בקורס לוטר, לחומה בטרור, ששם מיד אחרי שאתה יורה על מחבל, הדבר הראשון שאתה עושה, אתה רץ אליו, נעמד מעליו ומכוון לו נשק לראש ויורה. ואחר כך זה גם קרה, כשהגענו לשטחים, היה סיטואציה שבה אנחנו תקפנו איזשהו מחסום, והכוח שלי ירה על אחד מהפלסטינים, והוא נפל קצת יותר רחוק מאיתנו, ונמשכנו לחימה בתא אחר, ואחר כך כוח אחר היה אמור לחבור אלינו. ודיברתי עם אותו כוח בקשר, אמרתי לו, ירינו באחד מהפלסטינים, לא עשינו וידוא הריגה. וביקשתי ממנו, שהוא עובר בדרך, הוא עבר דרך אותו פלסטיני ששכב על הכביש, לבצע וידוא הריגה. הכוח הזה, זה היה הכוח של מפקד היחידה, הוא בא, בדרכו הוא נתקל באותו פלסטיני ששכב על הכביש, ירה לו כדור בראש וחבר אלינו. לא היה... אחר כך בתחקיר, זה לא עלה כאיזשהו בעיה או משהו, זה היה ברור שזה מה שצריך לעשות. לפעמים אני שומע בחדשות שצהל אומר, אין דבר כזה וידוא הריגה, זה לא קיים בלקסיקון. וזה כל כך מצחיק, כי אנחנו שמענו את זה מיומנו הראשון כמעט בצבא, שארבע שנים אני גם לימדתי את זה, וזה לא רק אצלנו ביחידה. ראינו את זה קורה גם ביחידות אחרות, בקורסים של צהל. זה משהו שקיים, וזה נועל, זה נועל ברור. עושים וידוי הריגה, אין כאן שאלה, אף פעם לא באו ואמרו לנו, כשאתם סורקים, תבדקו אם הוא חי או לא חי, כל מי שאתם רואים, כדור בראש. ואחר כך גם עשינו את זה.